מה עושים אחרי פרישה? אפ 60 פלוס ירושלים? מעניין. אפ 60 פלוס ירושלים, שלום. מדברת מירי, איך אפשר לעזור? שלום, שמי רפי, ופרשתי לפני כ3 חודשים. נהדר. אנחנו נשמח שתגיע אלינו לפגישת היכרות, רפי. מתי אפשר? עכשיו? עכשיו? דווקא עכשיו. יוסי? רפי, מה אתה עושה פה? מה אני עושה פה? מה אתה עושה פה? פרשתי מהעבודה, כמה אפשר לשבת בבית? באמת כמה? לראות חדשות, לקשקש בפייסבוק, לפתור תשקצים. תדוקו. החיים רק מתחילים. בדיוק. אז באתי לראות מה יש לאפ 60 פלוס להציע. יש להם הרבה מה להציע. אני יכול להגיד לך את זה מניסיון אישי. בוא איתי. הנה זאת, סדנה לתכנון תקופת החיים החדשה לאחר הפרישה. בסדנה לתכנון תקופת החיים החדשה, אתם תקבלו כלים שונים שיאפשרו לכם לאבד את תהליך הפרישה, להגיע לתובנות, להציב מטרות ויעדים חדשים המותאמים לתקופה. בסדנה נדבר על 3 שלבים עיקריים. הזהות שלי לאחר פרישה, התבוננות בכוחות ובחוזקות שלי, ובניית תוכנית פעולה לקראת מימוש, יעדים ומטרות. פה יש לנו סדנה לתקשורת בתוך המשפחה. קורס למחשבים וסמארטפון. סדנה להתנהלות כלכלית לאחר פרישה. סדנה לאימון ושיפור הזיכרון. סדנה לעיצוב אורח חיים בריא. זאת סדנה מדהימה ליזמות עסקית וחברתית. סדנת היזמות שלנו מעניקה כלים ליזמים חברתיים ועסקיים לקחת את היוזמה שלהם לשלב הבא ולהבשיל אותה לכדי מעשה. המיזם שלי, אני קוראת לו עברית בסלון. מדובר כאן במפגשי חוויה, אצלי בסלון ביתי, לעולים חדשים. המיזם שלי הוא ליווי אמהות לאחר לידה, בעזרת ייעוץ להנקה ומגע. זה בעצם הזנה לאמא ולתינוק שלה. המיזם הוא הקמת דיור מוגן בקיבוץ נוף פסטורלי. הדיירים עצמם, הזקנים, יהיו אלה שיקבלו את ההחלטות, גם הניהוליות וגם התפעוליות. אני באופן אישי נעזרתי בסדנה הזאת. אני הגשמתי חלום. אני פתחתי קליניקה לייעוץ זוגי בפסיכותרפיה. זה נותן לי משמעות חדשה, אני עסוק, יש לי מה לתת. אחרי שעבדתם הרבה שנים, הגיע הזמן לחשוב ולתכנן. מה הלאה? מרכז אפ 60 פלוס הוא כתובת עירונית המיועדת למי שפרש ומחשב מסלול מחדש. כאן המקום שילווה, ייתן כלים ויכוון כל אחד ואחת בבנייה של המטרות החדשות שמתאימות לו. זה הזמן לצאת מהבית. דווקא עכשיו. ושתדע לך, אם תרצה לחזור לשוק העבודה או להתנדב, אפ 60 פלוס יכבלו אותך. מה אני אגיד לך, יוסי? אני כבר מת להירשם. נו, נהדר. אני הכרתי פה הרבה חברים חדשים, ואנחנו מבלים המון ביחד. להכניס אותך לקבוצת הוואטסאפ שלנו? בטח, עכשיו. מה ההשתתפות באפ 60 פלוס נתנה לי? התחדשות. חשיבה יצירתית. תכנון לעתיד. לדייק את הפרויקט שלי. היא נתנה לי עוצמה. קבוצת תמיכה. חשיבה לעתיד. עשתה לי סדר בתקופה החדשה. תנופה. תמיכה. כלים. רעיונות לשיתופי פעולה עם הקבוצה. ביטחון. מיקוד. כלים להגשמה עצמית.